שלום חברות וחברים וברוכים הבאים לסרטון הרביעי מסדרת הסרטונים שלי שנקראת איך להתאפר לבד בצורה מקצועית. בסרטון של היום אני הולכת להסביר לכם איך לזהות את מבנה הפנים שלכם, כי לכל אחד מאיתנו יש מבנה פנים שונה ולכל אחד מאיתנו צריך הצללות והאורות שונות. לכן, אם אתם רוצים לדעת איך עושים את זה נכון, פשוט בואו נתחיל לעבוד. אז למה אנחנו צריכים קונטור בכלל? ברגע שאנחנו מורחים מייקאפ על הפנים, אנחנו בעצם מטשטשים ומבטלים את הצללות הטבעיות שקיימות לנו על גבי האור. ברגע שאנחנו יוצרים את הצללות ואת הקונטור באמצעות המייקאפ, אנחנו בעצם מחזירים לעצמנו תלת מימדיות למבנה הפנים. אז נתחיל קודם כל בלהבין איזה מבנה פנים יש לנו. כאן אני מציגה לכם 9 מבנה פנים מהנפוצים ביותר. תסתכלו על התמונות הללו וכמובן במראה, ותראו לאיזה מבנה פנים אתם דומים יותר. לאחר שגיבשנו דעה לגבי מבנה הפנים שלנו, אני רוצה לתת הסבר קצר לגבי טכניקת האור והצל. בטכניקה הזו אנחנו יכולים ליצור עומק וגובה. אזורים בפנים שהם בולטים יותר ואנחנו רוצים שיבלטו, אנחנו נבהיר אותם. ואזורים שאנחנו רוצים להצליל ובעצם להכניס אותם פנימה, ככה זה נקרא, אז אנחנו נקה אותם. בטכניקה הזו אנחנו יכולים גם ליצור מין אשליה של אזורים פחות בולטים או פחות נפוחים. נגיד אם יש אנשים שיש להם סנטר שהוא בולט יותר, סנטר כפול, אף שהוא בולט, אנחנו בעצם יכולים לטשטש ולרקח את המבנה שאנחנו טוענים או שאנחנו מרגישים שהוא פחות מחמיא לנו. לאחר שדרוג מבנה הפנים שלנו, אנחנו נרצה להחזיר את ההצללות הטבעיות לפנים שלנו. כי ברגע שאנחנו הנחנו את המייקאפ על הפנים, אנחנו בעצם יצרנו מין טשטוש או ביטול של ההצללות הטבעיות על גבי האור, וברגע שאנחנו יוצרים את הקונטור, את ההצללות, אנחנו מחזירים את התלת מימדיות הטבעית לפנים שלנו. אני מעלה לכם כאן תמונה שהיא כמו התמונה הקודמת, אבל כאן גם מוצגים ההערות וההצללות. שבעצם משדרגות כל מבנה פנים מ9 מבנה הפנים שהצגתי לכם קודם. אז כמובן שאני לא אשאיר אתכם כאן ללא הדגמה, אני הולכת לקרב אתכם אליי ולהראות לכם איך אני יוצרת הצללות והערות שישדרגו את מבנה הפנים שלי וכמובן יכתבו אותו. אז כפי שאתם יכולים לראות, מבנה הפנים שלי הוא מין אליפסה. אני בעצם צריכה להצליל את האזור של הרקות, של הלחיים ועצמות הלחיים. אז קודם כל אני בעצם רוצה ליצור עומק לשקע הלחי. אז מה שאני עושה במצב הזה, זה מגיע מפעמון האוזן, עם קו ישר לסוף הפה, ועוצרת באמצע העין, בצורה הזו. אנחנו גם נצליל את הרקות ואני גם רוצה לטשטש את שלושת הסנטרים שלי, כן? אז אני עוברת ממש מאחורי האוזן עד לצד השני שמאחורי האוזן בשביל לא ליצור מין קיטועים בלוק. זאת הצורה. אני רוצה גם להבליט את השפתיים שלי, אז אני בעצם יוצרת באזור הזה, מעל הסנטר ומתחת לשפה, יוצרת עומק בצורה הזו. עכשיו אני רואה שהמצח שלי הוא קצת גדול שלא לצורך, וגם אותו אני רוצה קצת לטשטש. אני ממש בעדינות, בפסים קטנים, יוצרת גם שם הצללה. ואת האף שלי, האף שלי קצת רחב, ואני רוצה קצת לגרום לו להיראות יותר קטן, אז ממש מהגבה, מכאן ממש תחילת הגבה, אני יורדת בקו ישר בדק, לסוף האף, ונותנת פס הצידה, כזה, ממש ככה, גם בצד השני. וגם מתחת אני שמה, שיראה סוליד יותר. אז זה הקונטור של הפנים. אני אוסיף גם עיפרון שהוא חום, קונטור שהוא חום, על מנת ליצור מין מראה יותר טבעי להצללות. וזה אנחנו פשוט נעבור מעל אותם הצללות, בצורה הזו. עכשיו אני בעצם הולכת ליצור שדרוג למבנה של הפנים שלי.
אז כבר הקענו את האזור של הרקות, כמו קודם, אבל היה מין מבנה כזה שהוא מין מראה של שלוש. אז אני אקע את האזור הזה, ואת האזור הזה. שהוא יכניס לי אותו קצת פנימה, ולא ייתן לראש שלי לראות מעוגל, אלא קצת יותר צר. אני לוקחת מברשת הצללות כזו, ואני אתחיל לטשטש את הקונטור. בצורה הזו. אני נוטה להישאר באותם אזורים, ובעצם להטמיע את הקונטור בתוך המייקאפ. בקונטור של האף אני הולכת להשתמש מברשת יותר מדויקת, מברשת קונסילר. עכשיו אני רוצה ליצור הערות באזורים הגבוהים בפנים שלי, וכמובן באזורים שיחמיאו לי למבנה הפנים. ואני הולכת להשתמש בקונסילר בהיר. כדי לטשטש את ההערות אני רוצה להשתמש בספוגית לחם בשביל להטמיע את ההערות באור ולא בעצם לטשטש אותם ולהוציא אותם החוצה. אנחנו נעשה את זה בטכניקה הזו. גם כאן באזורים כמו מעל השפה שאני צריכה קצת יותר דיוק, אני משתמשת במברשת יותר מדויקת. וזה הקונטור שעשיתי לעצמי לפי מבנה הפנים שלי. אז אני אעלה לכם פה תמונה של לפני ואחרי, שתוכלו ככה להבין מה התוצאה שנוצרה לי לאחר שיצרתי באמת את כל הקונטור. בהחלט אפשר להבחין שבאזור של עצמות הלחיים שלי נראות גבוהות יותר. אפשר לראות את זה גם באמצעות ההערה ששמתי מעליהם, וששקע הלחי נראה שמקנה לי מראה יותר רזה. האזור שמתחת לצוואר כבר הסנטרים שלי לא כל כך בולטים, השפתיים שלי נראות טיפונת יותר בולטות, והמצח שלי לא נראה כל כך גדול. כל המבנה של הפנים שלי בעצם נראה קצת יותר צר. שהאף שלי, איך לא? שהאף שלי נראה יותר צר. האזור שמתחת לעיניים שלי שעשרתי את הערות, זה גם מקנה מראה יותר רענן, יותר פקוח לעין, מראה יותר חיוני למבנה הפנים שלנו. הוספתי מעט שימר באזור הזה. אתם יכולים לשים לב שזה נותן לי ממש אקסטרה, אקסטרה של הערה. את האזור הזה, הרבה פעמים יש אנשים שיש להם שקע, גם גברים, אוקיי? וברגע שאנחנו נשים שם צבע שהוא בהיר, זה יראה שהאזור הזה פחות שקוע. אז זה איזשהו טריק שגם ניתן להשתמש בו, גם במקרים כאלו. אז סיימנו את הסרטון הרביעי מסדרת הסרטונים שלי של איך להתאפר לבד בצורה מקצועית. אז אם מצאתם את הסרטון הזה מועיל עבורכם, או שיש לכם איזה שהם שאלות אליי, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, וכמובן, אם אתם תרצו להביע תמיכה בערוץ שלי, אתם מוזמנים ללחוץ על הכפתור האדום שלמטה, או על העיגול שממש נמצא כאן. אתם מוזמנים להצטרף אליי ברשתות החברתיות, באינסטגרם אני קורל ביני מייקאפ, ובפייסבוק אני קורל ביני מינוב. אז אנחנו נתראה לנו בסרטון הבא. ביי!